ליבי גולדשטיין החלימה מסרטן לפני 3 שנים. בית הספר שבו לומדות בנותיה, ממד תורני בשכונת הר נוף בירושלים, החליט לגייס שכבה שלמה של תלמידות כדי לתרום כמה שיותר שיער לחולי סרטן. התוצאה הייתה מדהימה. שלום לנשמת ורות. שלום, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, ישר כוח על היוזמה המרגשת הזאת. ספרו לי איך הכל התחיל. יש אימא, ליבי, של שתי בנות בכיתה א' וג' בבית ספר. היא הייתה חולת סרטן, והיא יזמה את הערב להתרים לעמותה זוכן מלחם, לחולי סרטן. ואז אנחנו, כאילו, פשוט עשינו את הערב הזה עם המורות והמנהלת וכל הבית ספר. ואיך הגיבו הבנות בשכבה כשהצעתן לכולם לתרום שיער? בהתחלה היו ממש קצת נרשמות, רק 8 בערך תכננו כן, מראש. כן, רק 8, בבוקר עוד של ההתרמה, רק 8 עוד רצו לתרום, ובסוף הגענו ל... 120 צמות. וואו. בהתחלה התגובות היו קצת, מה, אני אוותר על השיער שלי, ומה הקשר? כאילו, יכול להיות שישאר לי ממש קצר, וזה, בגלל זה חלק לא רצו לתרום. אז כמה תרומות שיער השגתן בסך הכל? זה 120 צמות בערך. 60 תורמות, כי כל אחת תרמה 2 צמות. קצת יותר. 80 בערך. כן, 80. וואו. איך אתן באמת מרגישות עכשיו עם השיער החדש, עם התספורת החדשה? בהתחלה זה היה קצת מוזר, פתאום קצר וזה, אבל ממש כאילו מרגישים שעשית משהו טוב, וכאילו אתה ממש מעצמך תרמת. זה לא... איזה כסף שקיבלת, ולא כאילו שיער שגדל לי, ואני הבאתי אותו. זה הרגשה מטורפת. אני, השיער שלי היה ממש ארוך, לפני שתרמתי, אז גם אחרי שתרמתי, היה לי, נשאר לי די ארוך, אבל עדיין זה הרגיש לי קצר, לעומת מה שהיה לי. אבל הרגשתי הרגשה ממש ממש טובה, שאני כאילו נותנת משהו מעט, כאילו חלק ממני, והרגשתי זה ממש טוב. כן, אתן חושבות שגם שכבות אחרות בבית הספר ייקחו מכן השראה? בטח, גם אני ואחותי בכיתה ב' היא גם תרמה, ועוד כמה בנות בכיתה שלה, בשכבה שלה, וגם ממש מכל השכבות תרמו, גם מכיתה א' וגם כיתות כאילו... וגם ממש... חלק אנשים כאילו שסתם באו לא... לא מהבית ספר, וגם הילדים, כאילו ילדות בגן, קטנות, הם גם תרמו. מדהים. נשמעת, ורות, אין ספק שאותנו הצלחתן לרגש. כל הכבוד לכן על היוזמה הברוכה הזאת, ותודה רבה על הרעיון. תודה רבה. כן, ירבו.